עליזה יקרה, המלחמה בעיצומה ואנו רחוקים זה מזו, אך המרחק גיאוגרפי בלבד. אני מניח שאת עסוקה מאוד בימים אלה בעזרתך לנפגעי ירושלים המופגזת. למרות הכאב, הצער והיגיעה, אני בטוח שהרגשתך הפנימית נפלאה בזמן זה. ההרגשה שזכית לעלות לארץ בזמן המלחמה ולתרום את חלקך בהגנה על המולדת ועזרה לחיילינו הפצועים. חזקי ואמצי. הבוקר בו פרצה המלחמה הייתי בדרכי לירושלים. אולם ברגע בו נמסר ברדיו כי כל איש חייב לחזור ליחידתו, ירדתי מהאוטובוס בסביבות הרמלה וחזרתי במהירות האפשרית לבית החולים בעפולה. שם נכנסתי לחדר ניתוח ועזרתי בניתוחי הפצועים. שעות רבות מאוד, במיוחד מהקרב האכזרי על ג'נין. אני באמת עייף מאוד מעבודתי ביום ובלילה, אך הסיפוק הרב וההרגשה הנפלאה הם שממשיכים להזרים אנרגיה ומרץ לתוכנו, מבלי שנרגיש שאנו למעשה עובדים כבר ימים ללא כל הפסקה. אני מסיים כאן בתקווה להתראות במהרה לאחר שהכל יסתיים. שלך באהבה, אורי.